נכון, אז גם ההורים יכולים להתרשם, וגם הילדים, שמתחברים לספרי הילדים, לאיורים שלו, שזה מקסים. והדבר האחרון שלנו, זו הצגה מיוחדת שקצת מתקשרת לנו ליום העצמאות שיחול בשבוע הבא. הצגה שקוראים לה הרצל, חלום שהתגשם. זה הצגה שמספרת את סיפור חייו של הרצל, מההתחלה ועד הסוף. מה שמיוחד בה, זה שזה בהמון המון שיתוף עם הקהל. כלומר, הקהל, הילדים לוקחים חלק בהצגה, מקבלים ממש הזמנה לקונגרס הציוני. מי השחקן זה? עמיחי פרדו? מה שמו? קוראים לו עמיחי, לשחקן. לא שאלתי אם זה עמיחי פרדו. עמיחי, הוא מקסים. אז הוא באמת עושה את ההצגה, אבל בליווי הילדים הוא לא לבד. בבקשה. האציל הפולני, אני דוקטור תיאודור הרצל, רוצה לקנות מכם, הטורקים, את ארץ ישראל. מה דעתך? זה יעלה 100 מיליון. 100 מיליון? תודה רבה. תודה רבה. נקפוץ עכשיו... שנייה לגלגלץ. לירושלים. על ירושלים? כן. הכבוד היא שמה? אני לא חושבת, אני חושבת שהוא...